שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד ממאגר השאלות של משרד החינוך לרמה המוגברת, לא להתבלבל, של שנת 2017. שאלה 3, טכניקה אלגברית היא כזו, פיתרו את המשוואה, בדקו את תחום הצבא. אז מה שנעשה קודם כל, נפרק את הביטויים במכנים. אפרק את הביטויים במכנים. ואקבל x ועוד 1 חלקי, כאן אני יכול להוציא x כגורם משותף, אז יהיה x סוגריים 3x ועוד 1, ועוד במונה יש לנו את 2x מינוס 1, ובמכנה אני יכול להוציא את x כגורם משותף, יש לי כאן 1 פחות 3x, וזה שווה ל-6 כפול x מינוס 1 במונה חלקי, ושימו לב, כאן יש לנו בעצם נוסחה להפרשי ריבועים שאפשר להשתמש בה. זה 3x מינוס 1 כפול 3x ועוד 1. אז מה שאני שם לב קודם כל, זה שהייתי רוצה שפה יש 3x מינוס 1 ולא 1 פחות 3x. אז מה שאני אעשה, אני אוציא מינוס החוצה, זה אומר שהסימן פה יתהפך, ואז הסדר שלהם גם כן משתנה. אז אני אכתוב זאת כאן מכיוון ש1 פחות 3x שווה למינוס של 3x מינוס 1, אוכל לכתוב x ועוד 1 חלקי x כפול 3x ועוד 1 פחות, לא לשכוח זאת, 2x מינוס 1 חלקי x כפול 3x מינוס 1, וכל זה שווה ל-6 כפול x מינוס 1 במונה חלקי הביטוי שכתוב לנו במכנה, שזה 3x מינוס 1 כפול 3x ועוד 1. נכפול פי המכנה המשותף הקטן ביותר, הוא יהיה x כפול 3x מינוס 1, 3x ועוד 1, ואנחנו צריכים להניח שכל זה צריך להיות שונה מ-0 בתחום ההגדרה, ולא כתבנו את תחום ההצבה, אז כדאי לכתוב זאת. זה x צריך להיות שונה מ-0, x צריך להיות כאן שונה משליש, אחרת זה מתאפס, ו-x צריך להיות גם שונה ממינוס שליש. אוקיי? אז נכין לוחסנים פה מעל כל ביטוי, מעל כל שבר אלגברי, ונראה מה נשאר לנו כאן. כאן חסר לי את 3x מינוס 1, כאן נשאר לי את 3x ועוד 1, ופה חסר לי את x. אז כאן אני מקבל 3x מינוס 1 כפול x ועוד 1. אני אישית הייתי מכניס את המינוס פנימה, אבל כדי לא לבלבל תלמידים אני אכתוב את זה בינתיים ככה, מינוס 2x מינוס 1 כפול 3x ועוד 1 שווה, שימו לב, את ה-x אני מכניס פה אחרי ה-6, אז יהיה 6x כפול x מינוס 1. קודם כל כופלים, אחר כך מחברים ומחסרים, לא לשכוח זאת. נתחיל לפתוח סוגריים לפי חוק הפילוג המורחב, 3x כפול x, אחר כך 3x כפול 1, מינוס 1 כפול x ומינוס 1 כפול 1, וכך זה יהיה גם בהמשך. 3x כפול x זה 3x בריבוע, 3x כפול 1 זה 3x, מינוס 1 כפול x זה מינוס x, ומינוס 1 כפול 1 זה מינוס 1. כותב את הפחות ופותח סוגריים, מאוד חשוב להקפיד על העניין הזה ששמים את הפחות ואז סוגריים ומתחילים לכפול. נכפול את 2x ב-3x, אחר כך את 2x ב-1, את מינוס 1 ב-3x ואת מינוס 1 ב-1. 2x כפול 3x הם 6x בריבוע, 2x כפול 1 זה 2x, מינוס 1 כפול 3x זה מינוס 3x, ומינוס 1 כפול 1 זה מינוס 1. שווה, כאן 6x כפול x ו-6x כפול מינוס 1, ייתנו לנו את 6x בריבוע, מינוס 6x. אוקיי, מה שאפשר לכנס, אנחנו נכנס, יש לנו כאן 3x מינוס x,
אז יש לנו 3x בריבוע ועוד 2x פחות 1, פחות, נעתיק את 6x בריבוע. שימו לב ש2x פחות 3x הם מינוס x, ואז יש לנו מינוס לפני כן, אז יהיה פלוס x. ומינוס של מינוס 1, זה ייתן לי פלוס 1. אפשר כבר להעביר את 6x בריבוע מינוס 6x לאגף שמאל ולקבל מינוס 6x בריבוע ועוד 6x שווה ל-0. נתחיל לכנס איברים דומים. יש לנו 3x בריבוע מינוס 6x בריבוע מינוס 6x בריבוע זה מינוס 9x בריבוע. אחר כך יש לנו 2x ועוד x ועוד 6x שהם 9x. ומינוס 1 ועוד 1 זה 0, אז יש לנו כאן משוואה חסרת C. ה-C הוא בעצם 0. כאן אנחנו יכולים להוציא את 9x כגורם משותף, או אפילו את מינוס 9x כגורם משותף, ואז נשאר עם x פחות 1. לוודא שאנחנו לא טועים, הרבה תלמידים כאן מפספסים בגלל המינוס. מינוס 9x כפול x זה מינוס 9x בריבוע. מינוס 9x כפול מינוס 1 זה 9x, ואז אני רואה שזה מסתדר. מכפלה שווה ל-0, לפחות אחד הביטויים צריך להתאפס, אז או ש-x שווה ל-0, תכף נפסול אותו, או ש-x שווה ל-1. אז x שווה ל-0 אני פוסל, הוא אינו בתחום ההצבה. שימו לב שהמכנה יתאפס אם אנחנו נציב 0, אז זה לא אפשרי. הפתרון שנותר לנו הוא x שווה ל-1. מקווה שהקצב היה בסדר, אם הוא היה מהיר מדי, אני אודה לכם אם תגיבו, ולא לשכוח שאפשר לשנות את המהירות. למי שהזמן כדאי להציב את הפתרון שלו בפונקציה ולראות שזה מסתדר, במשוואה סליחה, ולראות שזה מסתדר. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק לכל המכרים שלו ולשכנע תלמידים נוספים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד, תודה ולהתראות בהמשך.